הנה, הוא קורא לו, תראה, הוא אומר לו בוא. כן, תראה איך קורא לו, בוא תעזור להם. תראה, אומר לו בוא תעזור. טוב שהוא הכניס את שתיהם, הכניס את שתיהם בפנים. הוא לא פראייר, מה? הוא אומר לו בוא תעזור לי. זה לא סודני, זה קובאני. תראה, הוא מנסה לשבור את הזעקה. איך הם אומרים לו? בשקט, בשקט. בשקט, בשקט. בשקט, יא בני. הביא לו כובע, אמר לו תשים כובע שלא יזהו אותך. תראה איך הוא בכאילו עוזר להם. אני אכניס אותם שותף הכניסות. כן, שותף וסמוי. דוד, אם הם היו נכנסים 2 דקות, אם התריס היה עולה להם? מה, לקחו דברים. לקחו? לקחו, אבל מהצעקות שצעו צעק, הם השאירו את הכל ברחוב. לא לקחו כלום. מה הספיקו? אבל בזמן שהם היו בפנים כאילו? הספיקו מילו ביגבג מילו, מה קרה לך? הם היו בפנים. כל הבגבג מילו אותו. באמת? בטח, אתה רוצה נערך? הם בפנים. הנה, אחד נכנס. איזה קטלה, נתן להם, כל הכבוד. תראה איך הוא עוזר להם, כן. חכה, תביא את הלום, נעזור לך, בחייך, ככה נכנסים. מפה, תרים מפה. חכם, תאמין לך. כן, כן. תראה. אולי ילכו אליהם הבית, אני מבין, ימצאו את כל הסחורה. נכניס 2 בפנים, ואחרי זה בפנים בעבר. תראה, עכשיו הוא נכנס, תראה מה אומר לו. תסתכל לכיוון הפלאפל שם, תראה. אתה איזה מכה של החיים תראה שלו. מה עושה לו, תראה. נתן לו קטלה קטלה של החיים. הוא מסתכל, מה זה הזה, הוא לא ראה טוב אולי? תראה איך בא לו. אדרב! אם אולי היה מסתובב היה מת. אם אולי היה נותן אותו בראש מת. מוגר, הוא לא קיים. מה פתאום, הקובנית חייל? תראה, עכשיו שומעים את הצעקות הם בורחים, תראה, שומעים את הצעקות הם בורחים כמו תן להם עכשיו. הבן זונה הזה עם פיק. הבן זונה